טוב לי! זה מאוד פוגע בגבר. ברצינות, כאילו, גבר שהוא נשוי למישהי ו... הוא מבין שאני לא באה ואומרת לו, אתה לא עושה לי את זה, אתה אפס, זה לא זה, אני אומרת לו, זה אני. אתה גבר עשר. זה אני! לי זה לא עושה את זה. אז מה יש לו להיפגע? אבא הוא גבר, אוקיי? גבר כן צריך שיספקו אותו באיזשהו מובן. אין ביניכם, אין כאילו ביניכם יחסים מיניים. יש בינינו. נו, אז אם יש, איך זה משתלב, יעני? מה, אני לא מבינה, מה שאלה? שאלה אחד יש יחסים מיניים איתך ועם בת, ובערב השני זה איתך ועם הבעל שלך. אז אתה שואל אותי איך אני מתמודדת עם זה, אז אני אומרת לך, לי יש שתי עולמות נפרדים בראש. עולמות נפרדים לגמרי. יש לי את הבית ואת הילדים ואת בעלי, שאני יוצאת מהבית, אני עם נטע, ואך ורק עם נטע. עכשיו, מעבר לזה, אני על הבא לא מבטרת. חבר הכי טוב שלך. זה לא מפריע לו מבחינה מינית. זה לא מפריע לו שאני לא נהנית ממנו? כן. הוא יודע שאין. זה כמו שאני אוהבת לאכול בצל, ואתה לא אוהב בצל. זה קשה, אתה לא יכול להיות נשוי למישהי, וכל פעם שאתם שוכבים אחד עם השני, אתה יודע שהיא לא נהנית. אוקיי, אתה צריך לדבר עם אבא על זה. אתה צריך לדבר עם אבא, אם זה מה שהוא מרגיש וחושב. אתה בבית, אתה חי בבית, כן, אתה רואה. יודע. נו, אבא נראה לך כמו בן אדם סובן? לא. ממש לא. אבל אני יכולה להבין שאתה לא מבין. אני לא יכול לספוט את רות. איך שהיא מתמודדת עם מתח החיים שלה ממשיכה לנשים, אם היא עשתה מעבר למה שמצופה ממנה, מה שמצופה ממנה, פחות ממה שמצופה ממנה. אני לא יודע. למה הקדוש ברוך הוא ציווה כל כך הרבה מצוות שאין אף אחד עדיין לא הצליח לקיים את כולם? גם לא יודע, אין אף אחד הצליח לקיים את כל המצוות בשלמות. אי אפשר לדעת מה ציפו מבן אדם לעומת מה שהוא עשה. כן. הכי פשוט היה שיקח את ידך ואשימה לבי, והוא כבר יספר לך על האושר שאני מרגישה מלאה ומוקפת שאני איתך, על שלמות ושלוות נפש שלא ידעתי מעולם. זה כיף לנו. טוב. את תתחילי שאני בינתיים מרגע. תראי לתת לי את החלק הקשה. כן. צעירים קדימה. לך אהבת חיי. אני מנסה למצוא מילים משפה שדלה מכדי לתאר את התחושות. ומתוך ליבי עצר מלהכיל את עוצמת הרגשות. 15 חודשים שאנחנו יחד, וכבר מההתחלה התקשיתי למצוא מילים, שהרי הן כל כך עלובות וקטנות, ואהבתי היא רק מתעצמת עם כל יום שעובר. ברוך אתה אדוני, אלוהינו מלך העולם, שהחייני וקיימני והגיעני לזמן הזה. אמן. Been a month of lots of ups and downs and a lot of very deep thinking and feeling. What happened? I'd met someone, a friend of mine. It became a friend of mine. She's a good friend and we get along really well and we really enjoy spending time together. But I have to respect that she needs to get married and raise her own family. She wants to? I think she thinks she needs to. Just like I thought I needed to. And if I really care about somebody, and I do care. So if I really love somebody, then, and I love, if I love her, then I think, I feel like I need to respect what she needs to do with her life.
in a way, it's the same way I lost certain decisions 20 years ago by deciding to get married. In a way, it just is that same loss. The chance of connecting and a chance of being in a relationship that would be really satisfying. להוריי היקרים, צר לי שלא יכולתם להכיל את המעמד. אני מצטערת אם פגעתם בכם בדרך כלשהי. אני אוהבת אתכם ותמיד אוהב. כולי תקווה ואמונה ליום שבו תקבלו אותנו בהשלמה. אלי ושלומית, האחים היקרים שלי, תודה לכם שמההתחלה הייתם איתי, קיבלתם את טל באהבה. אזכור לכם זאת, ומעבר לאהבתי הגדולה, אני מאוד מכירה אתכם. למשפחתי החדשה, על כל התמיכה, הקבלה והאהבה, אני מודה לכולכם ביחד ולכל אחד מכם לחוד. אני נודרת לך נדר של אמונים, אהבה, כבוד ויושר. ובנדרי זה, הקדשתי לך אהבת חיי. The world is complex. Lives are complex. It's not meant to be simple. Kedusha is complex. Every neshama is different. It's written in all of the Sevarim HaKedoshim. Everyone has their purpose in this world. Everyone has their mission in this world. And it's different. We're not there yet. We're not at the end of the story. One day we'll celebrate. One day Torah will be revealed. But it's not revealed yet. It's still hidden. The Hester Panim.